אנחנו שמחים לארח כאן היום 3 רשויות ו7 בתי ספר שבאו כולם להציג את הבעיות בנושא של קיימות ואיכות סביבה ולמצוא את הפתרונות המתאימים. באנו לבית ספר אחר, הם באו לבית ספר אחר, ובעצם חיברנו את הרעיונות, וכן, ככה אנחנו עכשיו עובדים על זה, בשיא הכוח, לגמרי מתרגשים. יש פה יוזמות נפלאות שמבטאות שיתופי פעולה, יצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה. אפשר לומר שההצלחה האמיתית פה זה שהצלחנו להעמיד משהו בתור 2 בתי ספר שונים, ובתקווה כל הדברים שהרגענו מראש, הדברים שהרגענו תוך כדי, יעזרו לנו באמת להצליח.